שלום לכם, טוב, מבצע עמוד ענן נכנס הבוקר ליומו השני, ושגרת חייהם של כמיליון אזרחים החיים בטווח של 40 קילומטרים מרצועת עזה מאוימת ומשובשת. לפני שלושה או ארבעה ימים התחלנו לתפעל את כל הסיפור הזה של איך מוציאים מצד אחד את ילדי הדרום מהיישובים שבהם הם נמצאים, מהמציאות הזו. יומיים אחרי שהתחיל המבצע, אז החלטנו להתארגן על פעילות, על באמת להרים את המחנה הזה. זה מחנה שמלח הארץ הם מדריכים בשעת חירום. התנועה פועלת בכל אזור הדרום, בכל סוגי היישובים גם ערים וכפרים ערביים, גם ערים, גם קיבוצים, זאת אומרת כל מי שנמצא שם, אנחנו שם. אנחנו עכשיו במחנה שמכשיר בעצם בוגרת מ-ט' עד י"ב לעשות אחר כך פעילות במקלטים בערים שלהם שהם חוזרים אליהם. במקביל להוציא חבר'ה צעירים למחנות של שכבה הצעירה ולהדריך אותם שמה, אז זה בעצם מחנה שהוא מחנה הכשרה, וזה הדבר כמעט הראשון שעשינו, להוציא חבר'ה שיוכשרו להדרכה בתוך הסיטואציה הזו. עיריית הוד השרון החליטה לארח אותנו, בעצם אנחנו אתמול בבוקר קיבלנו טלפון מהעירייה שמזמינים אותנו לאירוח כאן. בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים להוד השרון. באתי לראות אתכם בעיניים, להגיד לכם תודה שבאתם לפה, להגיד תודה לכל תנועת הנוער הנהדרת הזאת. לא כל כך יצא לי לדבר עם אנשים בימים האחרונים, וזה היה כזה, הייתי בבית, איפשהו בין החדר לממד, וכאילו, לא יודע, זה נחמד לצאת מהבית ולהיות עם אנשים ולדבר, וכאילו, רק כשאתה מתרחק מהבית, אז אתה מבין כמה ש... כאילו, שזה משפיע עליך, כל ה... כאילו, לא יודעת, כל ההזקות והפחד, וזה שאתה לבד בבית. להוציא אותם ככה מהכל, לשבת במקלט כל היום ולהרגיש חוויית תסכול שאין לי מה לעשות וכל היום להיות תקוע עם המשפחה, אז קצת להוציא אותם, לפגוש חברים, להתאוורר, ליהנות, וגם באמת תוך כדי לעבור הכשרה לפעילות במקלטים, אם זה דרך שיחות על החוסן החברתי ומה המשמעות של להיות חזק גם במצבי קיצון וגם מחזק אותנו לא רק במצבי קיצון, ואם זה דרך להבין קצת את העולם של הילדים בתוך מה שהם חווים במצב כזה, על המצוקות והצרכים והשאלות שעולות. ובסופו של דבר באמת גם לקבל חוברת מסודרת, מוכנה, שנותנת להם את הכלים אחר כך בשכונה שלהם להעביר פעילות במקלטים. אני חושב שכשיש מטרה משותפת, אז גם המפגש הוא מאוד מאוד טוב. בסך הכל החבר'ה לומדים להכיר אחד את השני. קודם כל צריך להגיד, גם חבר'ה מאותם היישובים, במשך כל הימים מאז תחילת הלחימה, לא נפגשו. יש אווירה דווקא טובה, נראה לי, בין החניכים, כאילו גם של הרבה הזדהות, ונראה לי גם אפשר לראות שיש המון שוני בין החניכים, כאילו שמגיעים ממקומות מאוד שונים, ממשפחות מאוד שונות, מרקעים מאוד שונים, ממציאות מאוד שונה, ויש משהו דווקא שמצליח להתחבר פה. כאילו לי יש הרגשה, אני חושב גם שלנטה יש את הרגשות, זה שהחניכים שפה, מהחניכים שלנו, הם החניכים שממש איתנו בזה. שכאילו קראנו להם לדגל והם באו. והם איתנו במאבק הזה על חברה ישראלית טובה יותר, מקום יותר טוב לחיות בו.